לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה מסילת ישרים. בשיעור שעבר סיימנו את פרק 15, והיום אנחנו מתחילים פרק 16. הפרק שעבר היה דרכי קניית הפרישות, סיימנו אותו, והיום אנחנו מתחילים פרק מידת הטהרה, ביאור מידת הטהרה. הטהרה היא תיקון הלב והמחשבות, שאדם מתאר את הלב ואת המחשבה שלו, והאדם צריך כל הזמן במלחמה של היום יום של החיים שלו איך לבאר את היצר הרע מתוכו, לא לתת ליצר הרע דריסת רגל. אם הרגל היצר הרע מתחיל, אז הוא רק הולך ומתגבר. זה נקרא לפתח חטאת רובץ. אתה נותן לכלב פתח קטן בדלת, הוא מיד נכנס. כל עוד אתה סגור, הוא לא נכנס, הוא יעמוד יום שלם בחוץ. פתחת לו, הוא נכנס. ברגע שאתה נותן ליצר הרע להתחיל לחלחל, אתה בפנים כבר, אתה עכשיו כבר בצרה, כמו סמים. כל עוד אדם לא יגע אף פעם בסמים, הוא לא יודע מה הוא מפסיד, אז אין לו לזה תאווה. ברגע שהוא טעם פעם אחת, מתחילים לו הצרות בחיים. זה דבר מוליך לדבר, עד שהוא מוצא את עצמו זרוק באיזה פארק, חסר כל, ומת בסוף. ואין לו נישואים, והלך לו הילדים, והלך לו עבודה, והלך לו הכל. מה אנחנו רואים מכאן? כן? שאדם, כל מה שקורה לאדם, זה בעצם שהוא יאפשר ליצר הרע להיכנס באיזה תחום מסוים. אם זה נשים, אם זה אוכל, אם זה עבודה, גנבות, שבת, כל הדברים האלו, צניעות וכו'. כן, אמר שלמה המלך, בכל דרכיך דאהו והוא ישר אורחותיך. אדם יודע את הקדוש ברוך הוא בכל דרכיו, בכל יום, בעבודה, בלימודים, בכל מה שהוא עושה, הוא כל הזמן לומד איך לדעת הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מיישר את אורחותיו, זאת אומרת, התורה מיישרת את הדרך של האדם. יש כמה דרכים שאדם עכשיו עובד עם לשמה או לא לשמה. יש עכשיו מצוות לשם שמיים, יש מצוות שהן לא לשם שמיים. המצב הכי רע זה שאדם אינו עובד לשם עבודה כלל. הוא סתם, הוא עכשיו רוצה, פותח חנות בגדים, שם כיפה, עושה את עצמו דתי, כי הוא רוצה למכור לדתיים בגדים. אז מה יוצא לנו מזה? שאדם כזה, הוא לא עושה לשם שמיים, אלא לרמות את האנשים. יש כאלה מתחפשים לבבות, לרבנים, למקובלים, מוצאים אנשים כסף. אז מה עכשיו להגיד שהוא עושה מצוות לא לשם שמיים? הוא לא עושה לשם כלום, רק לשם רמאות. אז על זה כבר לא מדברים. אבל יש מין של אנשים שעושים שלא לשם שמיים בגלל שהם רוצים לקבל פרס. שומרים מצוות, אבל על מנת לקבל פרס, ועל זה נאמר, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות, אפילו שלא לשמה, לא לשם שמיים, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. שהוא עשה בשביל כסף, בשביל כבוד, בשביל פרס, אבל מתוך זה הוא בסוף התאהב במצוות, ועכשיו הוא עושה בגלל שהשם אמר. אז הוא עולה מדרגה. זה בפסחים עמוד נון. לפעמים אדם עושה מצווה לשם שמיים, כי כך גזר אבינו שבשמיים. למה אתה עושה את זה? ככה השם אמר. מה נכפת לי? למה? השם אמר, אני עושה. יהיה לי שכר יפה מאוד. לא יהיה? גם יפה מאוד. משתלם לי יפה. לא משתלם גם יפה. אני אוהב את המצווה, יפה. לא אוהב, גם יפה. זה לא מה זה משנה עכשיו. עכשיו צריכים לעשות, חייבים, נגמר. זה מצב של לשם שמיים. אבל כמעט וקשה מאוד למצוא מצב שאדם עשה 100% לשם שמיים. תמיד יש איזו פנייה אחרת. מה הכוונה? הוא מקבל שבח מאנשים, ייתנו לו תפיחה על השכם, ישפחו אותו, יגידו לו כל הכבוד, בזכותך, איזה יופי. זה נותן לו את האוכל להמשיך, את הכוח. המחמאות, הרב שלו נותן לו מחמאה, זרק לו איזה מחמאה בשיעור, אשתו אומרת לו משהו, הוא עכשיו ייתנו לו שידוך יותר טוב, כל זה נמצא לו בתת מודע. אז אף על פי שבאמת הוא עושה את המצוות בגלל שהשם גזר, וגם אם השם היה אומר לו במפורש, אין לך שכר על המצוות, אין לך, הוא עדיין היה עושה, עדיין יש לו בזה טובות הנאה שישפחו אותו ויתנו לו ככה, איך אומרים, יעריכו את מה שהוא עושה. זה גם כן נותן לו כוח. זה מוריד מעל לשם שמיים, זה לא מושלם. אומר הרמח"ל, מצאנו דוגמה בביתו של רבי חנינה בן תרדיון, שהייתה פה סעד פסיעות יפות, הייתה הולכת ככה יפה, הייתה יפה, והחיילים הרומאים שיפחו אותה, אמרו כמה נאות הפסיעות של אותה אחת, כן? והתחילה ללכת יותר יפה, עוד יותר יפה התחילה ללכת, כן? לכן אנחנו רואים כאן, שבזכות זה ששיפחו אותה, היא התחילה ללכת יותר יפה. אנחנו מתחילים עכשיו פרק 17, שזה דרכי קניית הטהרה. איך אדם קונה טהרה?
אומר הרמח"ל, הדרך להשיג את המידה הזאת הוא קל כבר למי שישתדל והשיג המידות שדיברנו עליהם עד עכשיו. אם כבר כל מה שדיברנו עד עכשיו יש לך, יהיה לך קל להשיג דרכי קניית התארה. שאדם מבין שתענוגי העולם הזה זה רעל, כמה שאתה מכור לזה יותר, לאוכל, לנשים, לכבוד, לכל הדברים שיש פה, למיטות, לעצלות, כל הדברים האלה, זה רק הורג אותך. לא רק שלא תרדוף אחרי זה, אלא תמאס בזה בכל הכוח, תברח מזה. ואז כמה שתעיין יותר על החיים שאוכלים, אז אין ברירה, חייבים לאכול, אז נהנים מהאוכל. אדם עם אשתו, קיים איתה יחסים, אין ברירה, צריכים להביא ילדים לעולם, אז גם נהנים על הדרך. אבל הוא לא נהפך לתרנגול, לחתול, כל היום רק חושב על תענוגות הגוף. זה כבר מחור, זה רץ אחרי תענוגות העולם הזה, אז בדרך כלל העולם החומר, עולם החומר מפיל אותו. שימו לב, אנשים שמכורים לאוכל, כל הזמן, אוכל, אוכל, זה כל החיים שלהם. איך הם יהיו צדיקים? אדם שמכור לנשים, כל היום נשים, נשים, הוא יכול להיות צדיק? אדם שמכור לספורט, הוא יכול להיות צדיק? כל היום הראש שלו בשטויות, ספורט, כדורגל, מאה, הוא בעד, זה נחה, זה קיתונים, זה... אין לו זמן לתורה, אין לו זמן ליראת שמיים. זאת אומרת, כל התמכרות לענייני העולם הזה, יש לה עונש מיידי. בלי לדבר על העונש בגיהנום, לא נכנסים לזה בכלל. עונש המיידי, היית צריך להיות צדיק במדרגה 80, ירדת למדרגה 20. למה? אתה עסוק 6 שעות ביום בכדורגל. זה לקח לך את כל החיים. אז אנשים חושבים, מה אני כבר עושה? מה אני הולך? אני הולך לחוף הים לעשות עבירות? מה אני? בכל לעשות עבירות אני רואה כדורגל. אז מה עדיף? לראות סרטים מלוכלכים? אז פחות אני מעסיק את עצמי בספורט. ככה הוא חושב. אז באמת מבחינת עבירה, לראות דברים לא צנועים, אין שם. כדורגל, הוא בועט בכדור, צועקים, בוכים על כל מיני שטויות, בסדר. אבל הבזבוז חיים, מי ייתן על זה את הדין? נתנו לך 70 שנה, 10 מהם הלך על שטויות. זה כל דקה יקרה, זה אין סוף, זה כל שנייה של החיים, זה תורה, זה נצח נצחים. חסידים הראשונים היו מתכוננים לתפילה שעה לפני, עד שרק מתחילים להתפלל, כמה היו מכינים את עצמם לתפילות. ולא היו מבזבזים דקה מהחיים, ותמיד היו רואים כמה צריכים להיזהר מרדיפת התענוגות. אני, תוך כדי שדיברנו, הרגשתי שכבר עשינו את פרק 16 ו-17, ואני כבר, איך אומרים, עשיתי זה בקיצור נמרץ, ואנחנו מתחילים בעצם עכשיו פרק 18, ואני תוך כזה, אני יודע אם עשינו את זה או לא. מידת החסידות, פה, אנחנו התחלנו לדבר על מידת החסידות בשיעור האחרון, אם אתם זוכרים. מה זה להיות חסיד אמיתי? זה פרק חזק מאוד, דיברנו בזה, התחלנו בזה, ולא סיימנו. מה זה באמת להיות חסיד אמיתי? רוב בני האנשים חושבים שחסיד זה אחד שיש לו שטריימל וכובע מפרווה ומעיל ארוך ואני יודע מה ופאות שהוא מגלגל אותם ושהולך למקווה כל יום. זה בזמננו נקרא חסיד, אבל מה שהתורה קוראת חסיד זה אחד שהוא ממדרגה מעל צדיק. צדיק, חסיד זה לפנים משורת הדין, עוד יותר ממה שמוכרח. מוכרח ככה עושה יותר. צריך לתת צדקה מעשר, נותן 20%, צריך 20, נותן 30. כל דבר מעל ומעל ומעבר, מישהו חייב לו, מוכל. דברים שהוא לא חייב. כן? אז לכן אדם כזה הוא במדרגה של חסידות. למה? כי הוא לא עושה בגלל שהוא חייב, בגלל שאין ברירה ויש עונש. לא. הוא עושה בגלל שהוא שמח לשמוע בכל בורא עולם. זה מרגיש כבוד גדול. אני... אחד הבודדים בכדור הארץ מתוך 7 מיליארד אנשים שעושה נחת רוח ליוצרי. זה מדרגה ענקית. אם אדם מגיע למדרגה הזאת, אין מאושר יותר ממנו בעולם. אני עכשיו יושב לומד גמרא, ואני משמח את הבורא שלי, את בורא עולם. ואני אחד הבודדים בעולם, מתוך 7 מיליארד כמה כאלה יש? כמה? אפילו לא אחוז של אחוז של אחוז. ואני זכיתי לשבת מול ספר קדוש, לדבר בתורת השם שקיבלנו בהר סיני. אני זוכה שאשתי תתלבש צנוע, אני זוכה ללכת עם כיפה ברחוב, אני זוכה ללכת עם ציצית, אני אוכל רק כשר, אני מברך, אני ככה, אני נהייתי ישר בביזנס, עשיתי וצ'יפרתי. אז הוא מרגיש, לא רק שהוא לא מרגיש עול, כמו בן שאוהב את אבא שלו רוצה סנדוויץ', הולך מכין לו צ'יפ, סלט, חריף לחוד, אבטיח לקינוח, אבא אמר לו תכין סנדוויץ', הוא הכין פי 4, סידר את זה יפה וקישוטים, אתה רואה שהוא מרגיש עונג להכין לאבא שלו ארוחת ערב. זה נקרא עושה מידת חסידות. הבן השני עשה סנדוויץ', איך אומרים, אין ברירה, אבא אמר סנדוויץ', מה אני אעשה, חייב לעשות, אין ברירה, היה אומר חצי עוד יותר טוב.
אבל השני עשה פי שלוש יותר. זה ההבדל בין צדיק לחסיד. צדיק מקיים מה שאומרים לו. חסיד אומר, לא, אני רוצה לעשות למענך יותר. כמו אברהם אבינו. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, וכן, לקח אותו להר המוריה, ועלה הוא שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך, מה עושה? וישכם אברהם בבוקר. גם מוקדם רץ למצווה, תחכה עד הערב. לא, לא, כמה שיותר מהר, השם אמר, אני לא רוצה להתמהמע. ובסוף השם אומר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. למה? הוא אמר, תן לי לפחות לעשות לו איזה חתך, שריטה, באתי עד לפה. הוא אומר, לא, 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 אל תעש לו מאומה. זאת אומרת, אתה רואה, השם אמר לו, אתה פטור, עברת את המבחן. אז הוא לא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא באתי בשביל המבחן. עברתי את המבחן, בסדר, יופי. לא. תן לי לעשות. אומר לו, לא, אתה פטור, כי קיבלת 100 במבחן, אתה לא צריך לדאוג. לא, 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 תן לי בכל זאת לעשות. זה מידת חסידות, כן? אז באמת, אי אפשר לעולם להיות חסיד בלי להיות תלמיד חכם וללמוד הרבה תורה. אין מציאות שאדם יהיה חסיד בלי שהוא יעסוק יום-יום בתורה. אין כזה דבר, אין. אין עם הארץ חסיד. מי שעם הארץ, בור ועם הארץ, הוא לא יכול בחיים להגיע למידת חסידות. הלוואי שיגיע למידה שהוא לא יהיה רשע. זה כבר הישג ענק. לכן רואים שכל החיים תלויים בתורה. יש לך תורה, יש לך הכל. אין לך תורה, אין לך סיכוי שיהיה לך משהו. ומה עוד אומר לך הרמח"ל? מי שלא יגע וטרח לדעת את דרך השם בידיעה ברורה וישרה, כן? ולא העמיק בדברים, ולא שקל אותם במוזני החוכמה. מה כדאי, מה משתלם, איזה עבירה חמורה, איזה פחות. כל דבר אצלו מחושב. אלה לא רק שהם לא חסידים, אלא הבאישו את ריח החסידות בעיני המון העם. שעכשיו רואים אותם, אומרים, אלה חסידים אלה? מי רוצה בכלל להיות ככה? אבל יש כאלה שאיך אומרים, עושים כבוד גדול לדת. תראה איזה צדיק, תראה איזה התנהגות, תראה איזה מידות, תראה איזה נדיבות, תראה איזה יושר, תראה איזה עמל, תראה איזה חריצות. אז אני אומר, אתה יודע מה, דתי כמוך זה הלוואי עליי. אז זה נקרא קידוש השם, שמידת חסידות, כן? ויש הרבה שחושבים שחסידות זה לצום, לקרוא תהילים, להתגלגל בשלג, לסבול, לענות את עצמך, להתנזר מהאוכל, מהנאות העולם הזה, זה לא נכון. לפעמים אדם צריך שיהיה לו רסן, צריך להתנזר מכמה דברים, כן, אבל לבוא בשיטה לענות עצמך זה המצאה של הנוצרים, זה לא יהדות. היהדות לא דוגלת בעינויי הגוף כדי להיות צדיק. אפשר להיות צדיק בלי לענות עצמך, לא צריך לצום, תלמד תורה עדיף הרבה. שבא אחד שואל אותך, תגיד, אני רוצה לעשות תעניות, לצום. מה עדיף להגיד לו? במקום לצום, תלמד עוד שעה תורה כל יום. יותר טוב. אז הוא אומר, מה, זה הרבה יותר קל. אני אלמד שעה תורה, אני מדבר איתך על לצום כל היום. לא, עדיף שתלמד שעה תורה. שעה תורה זה כמו 1,000 צומות. מה לך לצום? חוץ מהדור הזה, מי שצם, הוא כבר לא יכול ללמוד. הוא לא מרוכז, כואב לו הראש, כזו. קשה לו להתרכז, המוחות זה לא מה שהיה פעם, כן? לכן תמיד עדיף למשוך את האנשים לכיוון עוד יותר לימוד. כי לימוד תורה מביא, גדול תלמוד תורה שמביא לידי מעשה, כן? יש כאלה חושבים שצריך לעשות הרבה וידויים, השתחוויות, סיגופים, כן? גלגולי שלג, לפרוש לגמרי מהעולם הזה, זה לא מה שמידת חסידות היא. אתה יכול להיות אדם לבוש בחליפה נורמלית, ונוסע במכונית נורמלית, וגר בבית נורמלי, ויש לך שעון נורמלי, ואתה אינטליגנט, ואתה לומד הרבה תורה, ואתה מקפיד במצוות מעל ומעבר, ביושר, בכסף, בצדקה, בשבת, 100%, כל דבר אתה מאדר. תפילין הכי טוב, אתרוג הכי טוב, הכל לפי מה שצריך מידת חסידות. אתה לא צריך לסבול, אתה לא צריך לענות לעצמך, אתה לא צריך כל הדברים האלה, כן? כל מי שנמשך בדרך כלל לכתות האלה, שהם בעד הדברים האלה, בדרך כלל הם מתרסקים בסוף. או שהם נהיים משוגעים, או שנהיה להם שיגעון גדלות, או שהם מקימים לעצמם איזה קאט, ומענים את הילדים, ושורפים אותם, עושים להם כל מיני דברים. למה? השטן חוגג עליהם. אין להם דעת תורה, הם לא באים לגדול הדור שידריך אותם. הם עושים הכל לדעת עצמם, מסתובבים יחפים, בגדים בלויים. אני לא אשכח פעם לקחו אותי לאיזה מקום בארץ, באיזה עיר, במרכז הארץ. אמרו לי, יש כאן איזה רב צדיק גדול, משהו, צדיק יסוד העולם, העולם עומד עליו. אמרתי, מעניין מי זה? אז אמרו לי, בוא, יש איזה מלווה, לא יודע מה זה היה, מלווה מלכה או שבע ברכות, היה איזה סעודת מצווה בערב, אמרו לי, בוא לשם. לקחו אותי לשם, אני בא, אני רואה דירה, דחוסה, מלא אנשים, כמו סרדינים, פתאום אני רואה איזה אחד, נראה כמו הומלס, בגדים מלוכלכים,
סירחון יוצא ממנו, לא מסופר, זקן כזה פרוע, ואני מסתכל על הרגליים שלו, יחף, הרגליים שלו נפוחות כמו אבטיח, מלאים ביובש ובחתכים. אמרתי לעצמי, איך הביאו את האומלס הזה לפה, ומושיבים אותו ככה בשולחן? זה עוד לא ראיתי. בסוף פתאום אומרים, כבוד הרב, זה הוא הרב, זה הצדיק שהם דיברו עליו. אז זה לא רק שלא צדיק, זה כל שנייה מהחיים שלו זה חטא. אין לו דקה שהוא לא חוטא בו. למה? כל מקום שהוא הולך הוא מבזה את השם של הקדוש ברוך הוא. כל אדם נורמלי בארץ שרואה אותו, מה אומר? תראה את הדתיים המשוגעים האלה, תראה איזה מטורללים, מסתובב יחף ברחובות, עם בגדים מלוכלכים. הרי חז"ל אמרו, תלמיד חכם שיוצא לשוק עם כתם קטן על הבגד שלו חייב מיטה. צריך להוציא אותו להורג. על מה? זה שיש לו כתם שמן על החולצה? כן. למה? זה לא הכתם. ביג דיל, כתם. מי אכפת לו מהכתם? זה מה הנזק שיגרם בגלל הכתם הזה. שאיזה חילוני יראה אותך, שהוא מתחזק עכשיו, רוצה לחזור בתשובה, ורואה שהרב בא עם כתם של שמן על החולצה, אומר, מה, ככה אני אהיה? כזה מפוזר, מרושל, ויורד לו האש של ההתחזקות, והוא נשאר חילוני בגללך. והרבה פעמים הדברים האלה קורים, גם כאלה שיש להם סקנים, הם אוכלים ונשאר להם לכלוך בזקן, והם לא דואגים לנקות את זה, ויש כאלה שלא מתרחצים, והשיער שלהם שומני, והחילונים מקבלים עליהם רושם רע, ועל אחד ממאה כאלה, כולם בסוף משלמים את המחיר. ויש כאלה שמקללים, ויש כאלה שעצבנים, ויש כאלה שעושים כל מיני דברים. זה לא הדרך של התורה, זה יורק על ילדה, והוא מסתובב בשלג, וכל אחד, וזה עזוב אותנו מהדברים. זה לא התורה, זה לא יהדות. עובדה שהרמח"ל שהיה גדול החסידים אומר לך שזה לא חסידות, זה חסידות של שוטים, זה מבאישים את ריח החסידות, מבאישים, אתם יודעים מה זה מבאיש? מסריח, כן? מסריחים את ריח התורה. מה עוד? אומר לך ככה, תראו, באמת יש כלל לא עם הארץ חסיד, שורש החסידות מה שחז"ל אמרו, זה הבסיס, תשמעו טוב, אשרי אדם שעמלו בתורה, ועושה נחת רוח ליוצרו. שומעים? זה הבסיס של כל החסידות. אתה רוצה להיות מדרגת חסיד? רוצה להיות הרב חיים קניאבסקי? רוצה להיות הרב אלישיב? רוצה להיות הרב עובדיה? רוצה להיות הרב שטיינמן? הם לא נהיו ככה מאוניברסיטה העברית. אין אחד שיהיה חסיד באוניברסיטה, לא בהרווארד ולא באוניברסיטת תל אביב. לא יצאו משם חסידים. יצאו אנשים שיודעים מתמטיקה, יודעים כימיה, יודעים ספרות. זהו. זה לא מועיל להם בעולם הבא, לא כהוא זה, לא מועלה ולא כלום, שום דבר. אולי זה מוריד, אבל לעלות זה בטוח לא מעלה. אף אחד לא נכנס גן עדן שידע שייקספיר. אף אחד לא נכנס לגן עדן בזכות אבא גוריו, או מקבט, או כל הדברים האלו. לא. אנשים נכנסים לה שידעו תורה, ידעו שס, פוסקים, גמרה, ידעו איך להתנהג, ידעו מה עושים, מה לא עושים, מה מותר, מה אסור. אז הם ידעו ממה להיזהר, כן? לכן המציאות היא שאדם יכול להגיע למדרגת חסידות אך ורק מעמל התורה. לא סתם לומד תורה. יושב בישיבה, כל רגע סיגריה, קפה, מזגן, ככה, נח, זה, ארוחה, זה, אוכל. זה לא מתקדמים ככה. מוכן למסור נפש על התורה. הוא מבין, זה התכלית שלי. אני חייב להיות כמה שיותר מלומד וכמה שיותר מהר. אשרי אדם שעמלו, לא כתוב אשרי אדם שלומד תורה. לומד זה כמו באוניברסיטה, יש כאלה לומדים תורה כמו באוניברסיטה. באים מ-9 עד 5, מטפיסים כרטיס והולכים. אלא עמלו בתורה. יש מזגן? יפה. אין מזגן? אותו דבר, אין בעיה. קשה הלימוד? יפה מאוד. לא קשה, בסדר. קשה, לא מפחיד. שוברים את הראש, 6 שעות, 7 שעות עד שמבינים מה הרש"י אומר, מה התוספות אומר. כל מחיר. חזוני 3 ימים לא קם מהגמרא עד שהוא הבין שורה. 3 ימים בלי לאכול ולשתות ולישון. כלום. עד שבסוף הוא התייאש כבר, ראה שהוא לא מצליח להבין. דפק מהכאב שלו על השולחן, אמר, אין, זה חייב ללכת. ובאה לו התשובה. שהשם ראה שהוא נכנע, אחרי 3 ימים, נתן לו מתנה את התשובה. הוא לא היה מבין את זה לעולם בכוחות עצמו. קיבל הערה וקיבל את זה. למה? השם ראה עד איפה קצה היכולת שלך, כדי לדעת כמה שכר לתת לך. יש כאלה אחרי דקה מעבירים דף, יאללה יאללה בוא נעבור הלאה, קשה. יש כאלה שעה, יש כאלה 10 שעות, יש כאלה 3 ימים הוא לא זז, שבוע, עד שאני אבין. כי אכפת לו מהאמת של התורה. אז השם רואה, וואו, איזה מדרגה. אכפת לו להבין.
ואני לא אשכח, הבן דודה שלי, אמרתי לכם פעם, הוא תלמיד חכם גדול בארץ, באחד ההקלטות, אחד התלמידים אמר לו, הקשה לו איזה קושייה, אז אמר לו, איך כבוד הרב יודע? אז הוא ענה לו, והוא ככה התחיל להתפלסף, וזה, כן, חוזר, הולך, חוזר, הולך, בסוף הוא איבד קצת הסבלנות אליו, אומר לו, תגיד, אתה פעם עמדת 8 שעות להבין שורה במערשה בעמידה, 8 שעות רצוף על 5 מילים? אז הוא, התלמיד, שתק ברגע. אומר לו, אני 8 שעות עמדתי בעמידה כדי להבין את 5 מילים האלה. עד שזה בא לי. ועכשיו אתה מקשה לי קושיות, 1.5 דקות הסתכלת על זה. ונתן את הנקודה. זאת אומרת, תורה זה לא רק כמה שכל שלך חריף, או כמה שעות למדת. תורה זה כמה אכפת לך מהאמת. כמה שאתה יותר אכפת לך, השם פותח לך יותר אור. ואתה עולה וגודל. יש אצלנו אנשים באו פלגמטים גמורים. רשעים גמורים. היית רואה אותם, לא היית מסתכל עליהם ברחוב. תוך 2-3 חודשים, מה שהם עשו בישיבה, איך אומרים, שיא עולמי. לא היית מכיר את הבן אדם אחרי 2 חודשים. הם היה בא עכשיו ראש ישיבה חשוב, רואה אותם, חושב שהם דתיים מלידה. 2 חודשים הם דתיים. 8 שבתות שומרים בישיבה, היה אומר, זה לא יכול להיות שהוא היה חילוני. 2 חודשים, מהכוח של התורה, כי באמת אכפת להם היה ללמוד. לא באו להתפנק, מזרון לא יפה, אין לי מקום, אין לי ארון, יש כאלה ישר, תוך שעה בישיבה, אתה כבר יודע, זה לא יצא ממנו כלום. זה רוצה שמנת, כוס קפה, עוד מעט גם מבקש מסאז'. יש כאלה אומר, מה, אני באתי עכשיו להתפנק פה? המרק טעים, הבשר טעים, לא טעים, העוף, מה זה שטויות? אני בא עכשיו ללמוד תורה, הזדמנות. יש לך מלמדים טובים, מקום, הכל, אתה לומד תורה. וגם אתה מגיע למדרגות גדולות, זה רכש לכל החיים. לא, לא, זה כל הגלגולים שלך מושפעים מזה, זה לא צחוק. כל אות של תורה זה מצווה, כל אות. כל מילה שאמרת, 4-5 מצוות. כל דקה, 200 מילים כפול 5 אותיות, 1,000 מצוות בדקה. כל שעה, 60,000 מצוות. יום לימוד בישיבה, 600,000 מצוות. כך חילוני שחזר בתשובה ולא לומד תורה, 70 שנה הוא לא עושה מה שבחור עושה בישיבה אצלנו ביום. 70 שנה של שמירת מצוות, תפילות, תפילין, תלית, ברכת המזון, אוכל כשר, שומר שבת, 70 שנה לא יגיע ליום בישיבה. לא יודעים אנשים מה זה תורה. הבנתם? בגלל זה גם החילונים בארץ נלחמים רק נגד התורה. לא ראית אף פעם חילונים נלחמים בהנחת תפילין. זה המצווה חשובה. לעולם לא תראה חילונים עושים הפגנות נגד ברכת המזון. כלום, רק נגד התורה. מאז ומתמיד, בכל הדורות נלחמו בתורה, הרומאים, היוונים, הבבלים, החילונים, כולם רק נגד התורה. למה? על זה השטן מתאמץ הכי הרבה להרוס. אם הרסת את התורה, הכל נפל. כל עוד התורה נשארת, אין לשטן תקומה. תמיד הבן אדם יחזור בתשובה. איך אמר הקדוש ברוך הוא? הלוואי ואותי עזבו ותורתי שמרו. תעזבו אותי, תרקו עליי. העיקר תלמדו את התורה שלי. למה? אור שבא מחזירם למוטב. אין מציאות שאתה תלמד תורה ולא תחזור אליי. אבל אם אותי אתה לא עזבת, אבל את התורה שלי עזבת, זה עוד שעה, שעתיים גם אותי, תעזוב לתמיד. תעזוב אותי עדיף, מאשר תעזוב את התורה. שומעים מה מדובר פה? דברים מצמררים. הוא אומר לך הרמח"ל, כולנו רואים בעינינו, שמי שאוהב את אשתו, אוהב את בניו, ועכשיו הוא צריך לעשות בשביל הבן שלו א', הוא עושה פי 3 מאהבה. אשתו ביקשה פרח, מביא לה 20. אשתו ביקשה מכונית פשוטה, הולך מרוב שאכפת לו מנה, מביא לה את הכי יפה שיש, עם תוספות וזה. אבל מי שלא סובל את אשתו, היא ביקשה זה, הוא מביא לה חצי מה שהיא ביקשה. וגם זה אחרי ויכוחים ומריבות וגם לא יודע מה. אין ברירה, אין לו ברירה, הוא לא יכול, נמאס לשמוע אותה, כן? זה ההבדל, שעושים מאהבה, עושים מכל הלב, אז תמיד מוסיפים מעל ומעבר. שעושים מאילוץ, תן לי את המינימום. יש כאלה באים לקנות תפילין, מה הכי זול? ישר אתה יודע, זה בא כי אין ברירה. הוא לא קונה תפילין בגלל שהוא שמח להניח תפילין. הוא קונה תפילין בגלל שאין ברירה. אז הוא מבקש את הכי זול. לפעמים אתה רואה אדם עני, מה הכי יקר? אין לי עכשיו כרגע, אני אתן לך את זה ואת השאר כל שבוע. אתה רואה שאכפת לו מהמצווה. אז קודם כל מתחייב, אז מה אתה רואה? זה בא באמת כי הוא רוצה להניח תפילין, וזה בא כי אין ברירה. זה אין ברירה. אין ברירה, איך אומרים, זה בדיעבד.
כמובן שעדיף לשמור כי אין ברירה מאשר לא לשמור בכלל, ברור, כן? אבל עדיף לשמור כי זה כבוד לשמור, כי ככה השם אמר. אנחנו מתחילים עכשיו את פרק 19, ברור חלקי החסידות. בואו ניכנס קצת יותר לעומק. קודם כל זה במעשה, אחר כך באופן העשייה, אחר כך בכוונה שיש לאדם. קודם כל המעשים של אדם, בין אדם למקום, כל הדקדוקים שבמצוות, עד למקסימום שידו של אדם מגעת, עד המקסימום שהיד שלך יכולה להגיע, לשם אתה צריך לשאוף. אף פעם לא להסתפק בחצי או ברבע או בשני שליש. כמו בכסף, אפשר להרוויח $1,000 בעסקה, או יש אפשרות לעשות 5,000, 1,000 לא מעניין אותך, אתה הולך על 5,000. גם במצוות, יש עכשיו אפשרות לעשות במדרגה יותר גבוהה, אני על זה הולך, לא הולך על בינוני, על המקסימום, כן? ומה עוד יש כאן? שיש כאן גם את האופן העשייה. קודם כל, כמה הידרת בכסף, כמה אכפת לך שזה מושלם, באיזה שעה אתה עושה, כמה זמן אתה מקדיש לזה. כל הדברים האלה זה נקרא אופן העשייה, מזה רואים כמה מידת חסידות אצלך היא גבוהה או נמוכה. שיהיה אדם לעולם מטיב לבריאות ולא מרע להם לעולם, אף פעם לא מצייר אף בן אדם. גם בגוף, גם בממון, גם בנפש. בגוף עוזר לכל אדם ויקל מסע מעליהם. שלמדנו בפרקי אבות, נושא בעול עם חברו, לא סוציומט. בצבא עוזר לנקות, במטבח עוזר. בכל מקום הוא גם עושה את חלקו, כן? הוא לא בורח כמו אלה שרק מתחילים הניקיונות נעלמים פתאום. פתאום יש לו שירותים, כן? אלא הפוך, בישיבה הוא עוזר, בפה הוא מסדר, והוא לא צריך שיתנו לו פקודות, אלא הוא עושה כי הקדוש ברוך הוא רואה, זהו. ואם מגיע לחברו איזה נזק בגופו, הוא יוכל למנוע אותו, אפשר למנוע מחבר שלך להפסיד. למשל, חבר שלך עומד לקבל טיקט, $100, עומדים לתת לו במיטרים. חוץ מהר שים לו קווטר, קמצן שכמוך. לא כואב לך הלב שיהודי זר, לא חבר, קבל עכשיו $120 קנס או 100, אתה יכול למנוע את זה באיזה קווטר או שניים? לא אומרים לך כל היום תעמוד במיטרים ותשים, כן. אבל כבר היית שעומד השוטר לרשום ליהודי, אתה רואה אוטו, יש בפנים כובע, יש בפנים תהילים, משהו. חוץ מהר תשים קווטר. איך הלב שלך נותן? הרי אם אתה היית עומד קבל והיית רואה יהודי עומד שם ומסתכל שהקושי רושם לך עכשיו טיקט, הלב שלך היה נשרף. אתה אומר, תראה את היהודי הזה, לא אכפת לו לשים קווטר להציל אותי $100? אז זה נקרא לו תעמוד על דם רעך. שולחים לך כל מיני מכתבים בדואר, עזרה ליתומים, לאלמנות, למה אתה זורק את זה ישר לפח? תפתח, תקרא את הסיפור, אין לך כסף, תפקה אחד איתם. תקרא עליהם פרק תהילים על המסכנים האלה. אין לך כסף, בסדר, אז תקרא פרק תהילים, גם זה שווה. לפעמים זה יותר שווה מהתרומה, כן? אבל רוב האנשים זורקים את זה ישר לפח, לא פותחים. למה אתה לא פותח? לא רוצה להצטער. זה כל העניין, הנושא בעול עם חברו, כן? בקיצור, בין ביחיד, בין בלרבים. כל דבר שאתה יכול להסיר סבל מחברים, מצווה לעשות זאת. יהיה ממון חברך חביב עליך כשלך. תשתדל לעשות נחת רוח לכל בן אדם. תתן כבוד לכל בן אדם. כן? כל דבר שאתה יודע שחברים שלך נהנים ממנו ואתה יכול לענות אותם בזה, מצווה לעשות את זה. זה מצוות החסידות. וכמובן אין על מה לדבר שאסור לצייר אף בן אדם בכלום, בשום דרך. לא לקרות לו שמות, לא לדבר לשון הרע עליו, לא לגרום לו לאיזה נזק בבגדים, או להגיד עליו איזה, או איזה תנועת יד עליו, או לא להזמין אותו במקום שיודע שיתברר לו שלא הזמנת אותו, הוא ייפגע וכולי, כן, ולדבר עליו לבוס דברים שיגרמו לו לנזק בעבודה, כל מיני כאלו דברים, כן? שאלו תלמידיו את רבי זכאי, במה הארכת הימים? מה אמר להם? אחד הדברים שהוא אמר להם, יש רשימה שלמה, לא קיניתי שם לחבריי לעולם, אף פעם. אף פעם לא המצאתי למישהו איזה שם גנאי. תמיד קראתי לאנשים בשמם בכבוד. יש כאן מידת חסידות, אנחנו רואים שהאדם, אמא שלו למשל ראתה שאין לו יין לקידוש, הלכה מכרה את הכיסוי ראש שלה, היה לה עוד כיסוי, היה לה שניים, את השני, את האקסטרה, כדי שיהיה לו יין לפעם אחת קידוש. מידת חסידות, כמה האדם מוכן לעשות. שאלו תלמידיו את רבי פרדה, במה ארכת הימים? אמר להם, מימי לא קדמני אדם לבית המדרש.
אף פעם לא נכנס אדם לישיבה לפניי בבוקר. אף פעם. תמיד הייתי הראשון. שומעים כזה דבר? עכשיו אומרים לך, הלימודים מתחילים בתשע, 9:30, אחרי ארוחת בוקר. הוא כבר היה בבית מדרש לפני שנכנסו לבניין. תמיד הוא הראשון. כן? מימיי לא קדמני אדם לבית המדרש, מימיי. 100 שנה, יום יום הוא היה הראשון. שאלו תלמידיו את רבי נחוניה, יש אחד רבי נחוניה בן הקנה, גם כן אחד התנאים. במה הארכת ימים? למד אותנו שנלמד מה כדאי. אמר להם, מימיי לא נתקבעתי בקלון חברי. אף פעם לא שמחתי להעיד שמישהו מהאנשים קרא לו איזה פשלה או איזה תקלה או הפסד, והיה לי הרגשה טובה על זה. מעולם זה לא קרה. להפך, הוא סבל, שיהודי אחר סבל, הוא גם סבל. שאלו את רבי זרע, במה הארכת הימים? אמר, מימיי לא הקפדתי בתוך ביתי. אף פעם לא הטלתי מורה על אשתי ועל ילדיי. אף פעם הם לא רעדו ממני, לא פחדו ממני, הכל היה בדרך טובה. לא צעדתי בפני מי שגדול ממני, אף פעם לא קפצתי חמור בראש, אם היה אנשים גדולים ממני באזור. כן? לא הלכתי 4 אמות בלא תורה ובלא תפילין כל ימיי. לא עשה 4 צעדים בחיים שלו בלי שהיה עליו תפילין. שומעים? אז היו לובשים תפילין כל היום. הוא לא הלך יותר מ4 צעדים בלי תפילין, מעולם, כל חייו. לא ישנתי בבית המדרש, לא שנת קבע ולא שנת ארעי. קבע זה כל הלילה. שנת ארעי זה 10 דקות, 15 דקות, עד 30 דקות זה נקרא ארעי, זמני. פעם אחת לא הורדתי את הראש, הייתי עייף, לא עייף, לא הורדתי את הראש לישון בתוך הישיבה. כן? ולא ססתי בתקלת חבריי, ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אף פעם לא שמחתי בתקלת חבריי. הנה גמילות חסדים הוא עיקר גדול לחסיד, לעשות בשביל אחרים. כי החסידות עצמו נגזרת מחסד. מה זה חסיד? חסידות. זה בא מהמילה חסד. שאתה עושה מתנת חינם לאחרים. כן? אמרו חז"ל בפרקי אבות פרק א' משנה 2. על 3 דברים העולם עומד. יש לעולם 3 עמודים שמחזיקים אותו. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. תורה כולם מבינים. עבודה, לא מה שאתם חושבים. עבודת הקורבנות. עבודה בבית המקדש. סדר העבודה של בית המקדש. אין להם בית מקדש שקוראים. אז חז"ל דיברו בזמן שהיה בית מקדש. היום שאין בין מקדש, מה מחליף את הקורבנות? תפילין, תפילות, סליחה, תפילות. ונשלמה ספרים שפתנו כתוב. במקום קורבנות משלמים בשפתיים תפילות. תפילת שחרית זה במקום קורבן שחרית. קורבן התמיד של שחרית. תפילת מנחה, קורבן התמיד של בין הארבעים. קורבן של יום כיפור, מוסף, מוסף של שבת. זה כל זה קורבנות של בית המקדש. כל תפילה זה כנגד קורבן. אז ומה עד שלישי? ועל גמילות חסדים. אחד מעמודי התווך של העולם, העולם עומד על זה, זה לא צחוק. כל הקיום של העולם זה בזכות מצוות גמילות חסדים, שעוזרים אחד לשני, עושים פה טובות, ג'סטות, כל מה שצריך, כן? ואחד מהם גמילות חסדים. וכן מנו חז"ל, עם הדברים שאוכל פירותיהם בעולם הזה, האדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, אם הוא עושה גמילות חסדים, הקדוש ברוך הוא כבר מטיב לו בעולם הזה, והקרן, שזה עיקר השכר, קיימת לו לעולם הבא. ועוד אמרו, כן? דרש רבי סמלאי, תורה, תחילתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים. איך מתחילה התורה? ויעש להם כותנות אור. השם עשה לאדם וחווה כותנות אור. אחרי שחטאו, לא רק שהם חטאו, הם הצריכו את הקדוש ברוך הוא לעשות להם בגדים, כי כל זאת, לפני זה הם לא ידעו מה זה טוב ורע, חוסר צניעות, לא היה להם דעת עדיין. אחרי שהם אכלו מעץ הדעת, פתאום הם הבינו מה זה גבר ערום, אישה ערומה וזה, פתאום מהר הם התחילו להתבייש. תדעו לכם, אם שואלים אתכם מה זה דעת, מה זה דעת? דעת זה מידת הבושה. מי שאין לו בושה אין בו דעת. הוא כמו קוף או כמו כלב בשוק. שאדם אין בו בושה, כן? מה גרם להם שהם אכלו מעץ הדעת והתבוששו? דבר הראשון, התופעה הראשונה שקרתה לאדם וחווה אחרי שאכלו מעץ הדעת, שפתאום הם הבינו והתביישו. לפני זה לא היה להם את מידת הבושה. ויש היום הרבה אנשים שלא יודעים בכלל מה זה בושה. לא עוד לית דין ולית דיין אין להם, כן? אז מה אנחנו רואים כאן? שהשם עשה להם כותנות אור. וסופה גמילות חסדים. השם קבר את משה.
אף אחד לא ידע, ולא ידעו איפה משה, אז סופו של משה השם מתעסק איתו. זאת אומרת, התורה השם עשה לאדם וחווה בגדים ללבוש, גמילות חסדים, בסופו של דבר, קבורת המת, שזה גם גמילות חסדית גבולה, גדולה מאוד, כן? דרש רבה, מי שיש בו שלוש מידות הללו, בידוע שהוא מזרעו של אברהם אבינו. מה הם? רחמן, ביישן וגומל חסדים. אם אתה רואה עכשיו יהודי, שלושת הדברים שצריכים לבדוק בו, אם יש לו מידת ביישנות, אם יש לו מידת רחמנות, ואם הוא עושה חסדים לאחרים. אם אתה רואה בן אדם סוציומט, אגואיסט, רק על עצמו חושב, לא עוזר בכלום, לא יעשה לעולם שום דבר עבור אף אחד. אתה רואה אדם שאין לו בושה, לא אכפת לו, לא מתבייש, לא עושה הכל, לא צפצף על כולם, והאדם אכזר, שום דבר לא נוגע לו ללב, זה נאצי זה. האמא שלו יהודיה, תבדוק את סבתא שלה, היא הייתה נאצית, מזרע עמלק. יש הרבה כאלה שנחשבים יהודים או ישראלים, והם מזרע עמלק. לעומת זאת, לפעמים אתה רואה גויים, יש בהם את כל השלוש. גם ביישנים, גם רחמנים, וגם גומלי חסדים. מה זה אומר? כנראה, תבדוק בהם כמה דורות אחורה, הם יהודים. הרבה מהם זה הספנישים, הדרום אמריקאים, הפורטוגלים, מספיין, מספרד, וגואטמלה, וצ'ילה, וכל המקומות האלה. הרבה מהם זה צאצאי האנוסים, הם לא יודעים בעצמם שהם יהודים. בדקו DNA בספרד ובפורטוגל, אחד מכל עשרה יש לו DNA של יהודים. אחד מכל עשרה. מדובר, יכול להיות שיש בעולם הזה 100 מיליון יהודים שלא יודעים שהם יהודים בכלל. יש להם נשמות של יהודים והם לא יודעים. הם 5, 6, 7 דורות, סבתא של סבתא של סבתא של סבתא שלהם הייתה יהודיה, כל הסבתות אחרי זה כולם יהודיות, והוא גם יהודי. הוא רק לא יודע, מסכן. אז מה הקטע? אז אני מסביר לך שיש בו את התכונות שיש לעם היהודי. רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. אמר רבי אלעזר בגמרא במסכת סוכה עמוד ממתת, גדולה גמילות חסדים יותר מן הצדקה. בא לך בן אדם, אומר לך אני רעב. אתה נותן לו $10, הולך קונה פלאפל. מצווה יפה, נכון? אוקיי. עכשיו בא לך בן אדם, אומר לך אני רעב, אתה לוקח את $10, מכין לו מנה פלאפל ונותן לו. מה המצווה יותר גדולה? למה? נתתי לו כסף, מה, מה אתה? בדיוק, חסכת לו תרחה. הבאת לו את זה מוכן לאכילה. לכן זה יותר מדרגה מלתת סתם כסף, כן? ושלושה דברים גדולה, גמילות חסדים יותר מן הצדקה. יש לה שלוש מעלות. שהצדקה זה רק בממונו, וגמילות חסדים זה גם בגופו. שאתה רץ, מרים, עוזר, מביא לאוטו, כן? צדקה זה רק לעניים, אתה נותן צדקה לעשיר לא נחשב. צדקה זה צריך להיות לעניים, זה כל העניין. וגמילות חסדים זה גם לעניים וגם לעשירים. ראית מיליונר תקוע עם המרצדס שלו בכביש ונתת לו קבלים, זה מצווה גדולה. אבל אם ראית מיליונר ונתת לו $5 צדקה, איזה צדקה, איזה מצווה עשית בזה? יש לו 100 מיליון, הוא צריך את $5 שלך? טיפש אתה, תן את זה לך שצריך, כן? צדקה זה רק לחיים, גמילות חסדים זה גם לחיים, גם למתים. צדקה אפשר לתת למת. מה תעשה, זרוק לו את זה לקבר? אבל גמילות חסדים אפשר לעשות למת, חופרים לו קבר, תכריכים, עושים לו טהרה, מכסים את הקבר, הולכים להגיד קדיש, אומרים עליו קדישים שנה אחרי, עושים לו ארגון ללימוד משניות, עושים שיעורים לעילוי נשמתו, קורמים דברים בשבילו. אפשר לעשות המון בשביל המת, וזה דרך אגב החסד במדרגה הכי גבוהה שיש, שכתוב שחסד לשם שמיים זה חסד עם המתים, שלא יכולים לקבל שום דבר בתמורה. אי אפשר לקבל משהו חזרה, מה תקבל, מה המת ייתן לך? מחיים יש אינטרס, אני עוזר לו כי הוא מוכר כרטיסים, מחר שצריך כרטיסים הוא ישיג לי, יש לי אינטרס. אני עוזר לו בלצבוע את הבית כי הוא נגר, מחר אצטרך ארון, אני יהיה לי למי ללכת. אני עוזר לו כי הוא רופא, אני עוזר לו במחשבים, מחר הילד שלי יהיה חולה, אני אקח אותו אליו בחינם. זה אינטרס, זה לא חסד. אבל עכשיו מה המת ייתן לך? מה ייתן לך המת? ישלח לך כרטיס תנק יו? מה יעשה? לכן שאתה עושה את זה בשבילו, זה חסד בשם שמיים. ונתן לך רחמים וריחמך. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. ריחמת על מסכנים, השם רחם עליך. תאחזר אליהם, השם מתאחזר אליך. מידה כנגד מידה. וכי הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. תמיד, תמיד הקדוש ברוך הוא מודד.
כן? ומי שמרחם ועושה חסד עם הבריאות, גם בדינו ירחמוהו וימחלו אבונותיו. בחסד, שהרי מחילה, זה, מחילה הזאת זה נהיה דין, כיוון שהיא מידה כנגד מידה. מי הוא זה ואיזה הוא שיוכל לעמוד אם הקדוש ברוך הוא ידון אותו במידת הדין? יש אחד שיעבור את המשפט, ודוד המלך מתפלל ואומר, אל תביא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. אין אחד שיעבור את המשפט זכאי, אין כזה דבר. אין, כל החשבונות, כבוד, תאוות, אין סוף לאירורי העבירה של האדם. כן, אמנם העושה חסד, יקבל חסד במשפט, ידון אותו בחסד. כל מה שירבה לעשות כך, ירבה לקבל. ודוד היה מתעלל במידתו זו הטובה, שאפילו לסונאיו היה משתדל להטיב. אז דוד המלך, איך אומרים, אדם שעכשיו יש לו שונא, אז הוא אומר, טוב, תראה, כשיגיד תודה שאני לא הולך להילחם בו, אז מה, אתה גם רוצה שאני אעזור לו? זה מדרגה גדולה מאוד. סיפרנו היום בשיעור באנגלית, שאני הכרתי זה אחד, אני ואותו אחד יודעים על מישהו שהוא רשע גדול. ויום אחד אותו הרב הזה אמר לי, אתה יודע, הייתי במטוס, פגשתי את מיודענו. אמרתי לו, ומה עשית? אומר, רצתי אליו, לחצתי לו את היד בחום. אמרתי לו, מה אתה הולך ללחוץ לו את היד בחום? הוא אומר לי, זה העונש הכי גדול בשבילו. הרי הוא כל היום מדבר לשון הרע עליי. פתאום אני רץ ללחוץ לו את היד, הוא לא יכול להסתכל לי בפנים. לפעמים שאתה בא ללחוץ לאדם יד, אתה רואה הוא מסובב את הפנים. קשה לו להסתכל עליך. אתה יודע שהוא מדבר עליך בלי הפסקה ומזיק לך מאחרי הגב. בגלל זה הוא לא מסוגל להסתכל לך, כי המצפון מפריע לו. אבל אם הוא מחבק אותך חיבוק אמיץ, מסתכל לך בעיניים ככה, שני אפשרויות. או שהוא ידיד אמת, או שהוא כזה צבוע ושחקן, שעוד לא, בהבימה עוד לא המציאו שחקן כזה. זה נדע ביום הדין. הלאה. כל העניין הזה שלא לצייר לשום בריאה, אפילו לבעלי חיים, סתם אתה הורג זבוב. למה אתה הורג אותו? תגרש אותו מהחלון. מה הועיל לך להרוג אותו? גרש אותו, הוא ירוף בכל העולם, ישוטט עד שימות. אין לך ברירה, אתה חייב להרוג, הוא לא בורח, לא יוצא, בסדר. צריך לחוס ולרחם עליהם. יודע צדיק נפש בהמתו, צדיק יודע מתי החמור שלו רעב. על ג'וגה? צדיק, ודאי, כל אחד, אם אפשר להרים אותו ולהעיף אותו. הארי אומר, לא להרוג סתם, רק שאין ברירה, נחש, עקרב, דברים מסוכנים, כן? צער בעלי חיים דאורייתא, החיות שלך רעבות, אתה בצרה, חביבי. זה כמו שאכלת חזיר. אתה יושב אוכל עכשיו, התרנגולים רעבים, עכשיו אתה עובר עבירה לא פחות מלאכול חזיר. כי אסור שהחיות, האוכל שלהם עליך, מי יאכיל אותם? צער בעלי חיים זה איסור דאורייתא לצייר אותם. שלא לדבר על כל מה שקורה היום בארץ, קטע שטן, שוחטים חתולים, עכברים, מתעללים בהם, השם ירחם, אלה מסכנים הדברים האלו, כן? איבדו צלם אנוש. כללו של דבר, זה הכלל. הרחמנות וההטבה צריכה שתהיה תקועה בלב החסיד לעולם. מי שרוצה להגיע למדרגה החסיד, הוא כל הזמן חייב לרחם. כל הזמן חושב איך להטיב לאנשים. כל הזמן חושב, אסור לי לצייר אף בן אדם. פעם אחת הלך, אני חושב רב איסר זלמן מלצר ברחוב, כן, זה הוא היה, אם אני לא טועה, והרגל שלו נכנסה בפח של טיט. אתם מכירים את הצבעים שיש להם כאלה פחים של טיט? כמו שפחתיל כזה? כן, לבן כזה, סיד. סיד מעורב עם מים, והרגל שלו נכנסה והחליפה החדשה הייתה לו. והוא עמד שם 3 שעות. אמרו לו, מה כבוד הרב, למה אתה עומד ככה? אז בסוף בא בעל הסיד, אומר לו, מה? אומר לו, אני לא רציתי לזוז, כי אם אני יוציא עכשיו את הרגל, ישפך הרבה מהסיד שלך החוצה. אבל אני לא רוצה לגרום לך נזק. עכשיו, ההוט מגיע לו 2 סתירות. מה אתה שם סיד ברשות הרבים? מכשול לרבים, שיפלו בזה אנשים. לא רק שלא אמר לו, תשלם לי $1,000 על החבי. אם היום זה היה קורה, משטרה, אגרופים, כללות, בגללך נהרסה לי חליפה. הוא לא חושב על החליפה. אומר, שמע, אני עכשיו אגרום לך נזק, לחלכתי לך עם הבוט שברגל, אולי אני צריך לשלם לך על הסיד. הרב משה פיינשטיין, היה איזה ירחון שיוצא דברי תורה, כל המטרה של הירחון הזה לנגח אותו בהלכה.
להילחם בו, לכתוב נגדו. ועוד בחוצפתם שולחים לו מנוי הביתה, ואחרי שלושה חודשים כותבים לו מכתב, כבודו לא שילם את החשבון. אמרתם איזה חוצפה. כותבים נגדך הירחון, כותלים אותך כל הירחון, שולחים לך את זה עד לתיבת דואר ומבקשים עוד כסף. איך אומרים, הרצחת וגם ירשת? אז תלפני למרב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, פה במנהטן הוא גר בלואר איסט סייד. אמר להם, אני לא זוכר שהזמנתי מכם את הירחון הזה, איך אתם חייבים אותי? אמרו, המזכירה אמרה, אני מצטערת, זה מה שכתוב לי, שאתה חייב את הכסף. אמר, טוב, אני שולח לכם צ'ק, אבל בבקשה לא לשלוח לי יותר. אומר לו השמש, כבוד הרב, מה, צ'ק על מה? מגיע להם סתירה, לא צ'ק. אומר, נכון, מבחינת הדין אני לא חייב להם כלום. אני אמרתי להם לשלוח? לא. אבל אני קיבלתי על עצמי בצעירותי, שאני לא אעזוב את העולם הזה עם חשבון פתוח עם אף בן אדם, גם אם אני צודק. שלא יהיה דבר אחד רע לאף בן אדם בעולם לומר נגדי ביום פטירתי. כלום. אפילו אם הוא טועה. שזה לא יגיע למצב כזה. לכן אני משלם. הבנתם מה זה אמונה? אין בעיה, אני אשלם להם שלושה חודשים. על זה שהם כותלים אותי ומאשים אותי ברבים. למה? אני נקי עם השם. השם יחזיר לי את הכסף? בטוח שכן. מה? אדם עושה לפנים שורת הדין, יפסיד? מי יפסיד כזה דבר? לכן כותב לך פה הרמח"ל, צריכים לדעת שהאירה והאהבה, כן? יש שני דרכים חשובים בחיי האדם, אירה מהשם ואהבה. אירת הרוממות, נרתעים מגדלות השם וגם פוחדים מהעונש, זה נירת העונש. ואהבה שמעריכים, הכרת הטוב, אוהבים מה השם עושה למעננו. יש הכנעה לפניו התברך, הבושת. בקרוב אל עבודתו, אדם מתבייש שהוא עושה מצווה, יש לו מין מידת בושה בלב. איך זכיתי מכל השבעה מיליארד אנשים בעולם שדווקא לי השם אמר לעשות את זה? מרגיש תרוממות רוח כזאת שבא לו בושה. מה עשיתי שזכיתי לזה? אתם מכירים לפעמים שאדם מכיר איזו אישה להתחתן איתה והיא צדיקה וזה, אז כל הזמן הוא מסתובב ושואל את עצמו, מה עשיתי בחיים שלי שזכיתי לכזו אישה טובה? או להפך, יש כאלה כל הזמן שואלים, מה עשיתי שקיבלתי כזה עונש? תלוי מה קיבלת, כן? אז אומר, הכבוד הנעשה אל מצוותיו, אל שמו יתברך ואל תורתו, זה בתוך מידת אהבה. כמה שאדם מכבד יותר את המצווה ונהנה ממנה יותר, סימן שהוא אוהב את השם. כמו הילד שמכין לאבא שלו ארוחת מלאכים, ביקש סנדוויץ' פשוט, הכין לו 20 סוגי דיזרט, זית, רוטבים, משקה קר, משקה חם. מי ביקש לך את כל זה? לא, אני אוהב לעשות, מכל הלב. כן? לפני שנסיים ממש עוד כמה דקות, שלושה דברים צריך האדם שיתבונן בו, היטב, מה הם? כדי שיגיע לעירה הזאת. אחד, שהוא עומד תמיד לפני בורא כל העולמות, זה לא דבר פשוט. אף על פי שהוא לא רואה אותו, הבורא כן מסתכל עליך כל רגע, אסור לשכוח את זה לרגע. אדם כל הזמן צריך לצייר את זה בדמיונו. אני עומד מול השם, גם לפני שהוא מתפלל, גם בהנהגה, בביזנס, הוא מדבר בזמן שהוא עם אשתו, בחדרי חדרים. תמיד יש לו את עירת השם לפניו, שהוא יודע, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. פסוק מפורש. ועוד צריך שיתבונן אל שפלות האדם. כל הזמן לזכור, מה האדם? מי זה אדם? זה כמו עכבר מת בשוק. מי הוא? מה יש לו? מאוס. התולעים יאכלו אותו עוד כמה שנים בקבר. כל הזמן לזכור את זה. מי זה אדם? אוכל כמה דקות, יושב בשירותים שעה בשביל להתנקות. מוגבל. מה, מי זה אדם? כמה שעות לא אוכל, מתמוטט. לא יושן כמה שעות, מתמוטט. מה זה בן אדם? חוץ מהנשמה, שהיא המדרגה, הגוף, מה זה גוף? התולעים יאכלו אותו ואתה מתרברב? יבדו את השם בעירה וגילו ברעדה. איך אפשר גילו ברעדה? גילו זה לרקוד, לשמוח, רעדה זה לרעוד. מצד אחד גילו, מצד שני אני לא מפסיק לפחד מהשם לרגע. כמו בן שאבא שלו מלך. זה לא יחס של בן רגיל שאבא שלו סנדלר בשוק, זה לא אותו דבר. בן שאבא שלו סנדלר, סחבק, בא, נתן לו מכה, אבא, בוא, שב, זה, בוא נשחק שש בש. בן שאבא שלו מלך, עדיין יש לו עירה מיוחדת מנו. נכון, הוא מרגיש חופשי, זה אבא שלו, הוא מדבר איתו חופשי, נכנס אליו חופשי. בכל זאת, זה מלך של העולם, זה מלך של המדינה, כן?
צריך שיתבונן על שפלות האדם ופחיתותו לפי חומריותו וגסותו, שהאדם הוא כולו חומר, כל הגוף, וכל שכן על החטאים שחטא הוא צריך למות מבושה. וואו, וואו, איך נעמוד ביום הדין, כל כך הרבה חטאים. ואומר עזרא, עזרא הסופר, אלוהי בושתי ונחלמתי להרים אלוהי פניו אליך. אני כל כך מתבייש, אין לי אומץ להרים את הפנים שלי להסתכל כלפי שמיים, מהבושות, מהחטאים שעשיתי. וזה דבר שהוא לא עשה חטא אחד כל החיים שלו, עזרא הסופר. חטא אחד כל החיים הוא לא עשה. כל החיים. אם הייתם יודעים מי זה עזרא, הייתם מתעלפים פה עכשיו. עזרא הסופר, כל הבית מקדש, הכל התחיל ממנו. בית מקדש שני. למה קוראים לו סופר? כל מילה בתורה שהיית אומר, הוא בשנייה אומר לך כמה פעמים מופיע בתורה. סופר, סופר, רוח הקודש. אה, לא סופר ספרים. לא סופר ספרים. סופר, סופר מלשון to count. כן? ואולם העירה הזאת צריך שתגבר בלב בתחילה. קודם כל זה מתחיל בלב. ואחר כך רואים את ההשלכות שלה על פעולות האדם. קודם כל נכנס לו פחד בלב, ואחר כך מתחילים לראות שינוי במעשים, פתאום שבת, כיפה, ציצית, תפילין, מפסיק ללכת לדיסקוטק, זרק את הסמים. מה גרם לכל זה? הפחד שנכנס לו בלב. למשל, אדם הלך עשה עבירה עם אישה, פחד שקיבל איידס, הולך לבדיקה, אמרו לו, it's negative, הוא לא יודע עכשיו אנגלית, positive, negative, שמה, הוא יודע, בארץ negative זה דבר רע, מתעלף. מהירים אותו, מה קרה? נגטיב, וואו, צועק, בוכה, משתולד, שש פעמים מתעלף. בסוף אומרים לו, negative is good. מכיר מישהו שזה קרה לו. מה זה good? הוא צועק, יש לי עץ, אתם אומרים good? אומרים, לא, negative זה סימן שאין לך. שלושת רבע שעה עד שהוא נרגע, עושים לו רוח, תביא מים. אחר כך, בפעם הבאה שהוא בא לעשות עבירה, נכנס לו הטראומה שהיה לו פעם הקודמת, כבר אין לו, אין, אומר, עזוב, עזוב. עדיף למות רווק מאשר לעשות עבירות. מה גרם? קודם כל נכנס הפחד בלב, אחר כך יש השלכה למעשים. אותו דבר, שיקור. איך מצילים שיקור? מהר. אין לך זמן עכשיו עד שההורים שלו יחזרו, יראו שהוא שיקור. איך? מפחידים אותו. להכניס לו פחד חזק בלב, הולך לו השכרות. ישר זה משפיע על הבן אדם, פחד. זה מה שדוד המלך כתב, סמר מפחדך בשרי, הבשר שלי חידודים חידודים, צמרמורת בכל הגוף. ומה שמעניין כאן, זה האנשים הכי צדיקים בהיסטוריה כתבו את זה. מה עלינו נגיד? מה עלינו נגיד אנחנו? רבנו ניסים בוידוי הגדול של יום כיפור, מה הוא כותב בסוף? אם אבוא לפרט את חטאיי, הזמן יכלה והמה לא יכלו. אם אני אבוא לכתוב עכשיו את כל החטאים שלי לפניך, הזמן בכדור הארץ ייגמר, ואני עוד לא אגמור את הרשימה, וזה אדם שלא חטא מימיו. האנשים האלה לא הפסיקו דקה ללמוד בחיים שלהם, תראו מי זה הרן בגמרא, תראו מה זה. לא חטאו, לא היה להם זמן לחטוא. אדם שכל החיים שלו יושב לומד תורה, איפה כבר יש לו זמן לחטוא? נשים היום מתלבשות כמו היום, היה אינטרנט, היה פייסבוק, היה דיסקוטקים, היה את הסמים שיש היום, מה היה? חשמל לא היה. רק תורה היה להם. ומה הוא כותב? אם אבוא לפרט את חטאיי, הזמן ייגמר, הזמן יכלה, והמה לא יכלו. שומעים? אז אדם צריך להיות שפל, שפל רוח, שפל ברך, ענב, down to earth. כן? שפלות העיניים, כפיפת הידיים, כעבד לפני אדונו. נכנע מתוך הבושה. ויש עוד דבר של הכבוד. שצריכים לעשות הכל כדי לתת לבורא עולם כבוד. זה לא חבר שלך מבית ספר או מהטירונות. כן, יש כאלה חושבים, הקדוש ברוך הוא חבר שלהם. מסתדר כבר. זה לא עובד ככה, חביבי. היית מבין מי זה השם, היית רועד. ציצית נאה, תפילין נאה. לא, יש לך את הכי זול? מה הכי זול? גם זה תפילין, לא? למה צריך פי שתיים שלם? כשאתה קונה מרצדס, לעומת סוסיתה, אתה מבין למה אתה משלם פי שלוש, נכון? אתה לא מתלונן. למה בתפילין אתה מתלונן? אתה מבין מה זה? אתה מבין את ההבדל בין הסופרים? אתה מבין כמה זמן לקח להכין את זה וכמה זמן להכין את זה? זה פי שלוש זמן, זה עוד שלושה חודשים עבודה. אז אם שילמת עוד 200 דולר, יש לזה הצדקה, מה אתה חושב? סתם מחירים? זה עם מכונות, זה עבודת יד.
כל דבר יש סיבה, מה חשבת? אתה רוצה תפילין כמו שמשה הכין, הכל עבודת יד, או תפילין ש-70% מכונות עשו, שזה ספק אם זה קשר בכלל או לא. מה אתה רוצה? כל דבר יש מחיר, מכונה, תקח שטיח פרסי מכונה, $1,000. שטיח פרסי עבודת יד, $30,000. למה? אותו דבר בדיוק. היום יש מכונות שעושים את הקווים עקום, כדי שזה ראה עבודת יד. אמר לי, זה סוחר פרסי. הוא אומר, לא תדע את ההבדל. לא תדע. אם אתה לא יודע את המקור, לא תדע. אז למה? אז למה זה פי 30? ועבדו 5 שנים, ככה ילדים קטנים עם אצבעות, ועשו אחד-אחד. וזה מכונה, שעתיים עבד, תפרת הכל. כל דבר יש סיבה, מה חשבת? מה עוד? שאף פעם לא יסתפק אדם בלעשות את המינימום במצווה. הוא לעולם לא יהיה מידת חסידות, לעולם. אלא איפה אפשר להדר כמה שיותר, כמה שיותר. שהאדון ברוך הוא נקרא אל הכבוד. היחיד שמגיע לו כבוד זה השם, כל השאר זה הבל הבלים. ואנו חייבים לכבדו אף על פי שאינו זקוק לכבודנו. לא עושים את זה חס וחלילה כי חסר לאל משהו, שבלעדיו הוא לא מושלם, חס ושלום. זה כפיר, לחשוב על זה זה כפירה גדולה, מי שחושב כזה דבר. מה הוא צריך את התפילות שלי? מה חסר לו משהו? מה פתאום חסר? מה הוא צריך אותך? מה הוא גופני? יש לו מגבלות? אלא אנחנו עושים את זה כי זה הדבר לטובתנו. זה דבר למעננו, לא למענו. אתם יודעים מה ההבדל בין מערכת חוקים של בית משפט חילוני למערכת חוקים של בית משפט בדין חרדי? מה ההבדל? החוקים החילוניים נועדו להגן על החברה מפני הפושעים. יש פושע, מכניסים אותו למאסר ומוציאים אותו להורג. או נותנים לו כנסות כדי להרתיע אותו שלא יחזור על פשעה ויזיק לסביבה. החילונים הדתיים, החוקים הדתיים, חוקי התורה, נועדו גם כן להגן על החברה מפני הפושעים, אבל עוד משהו. נועדו כדי להגן על הפושע מפני עצמו. גם זה. כשאדם הוא פושע, החוקים של התורה נועדו שעל ידי העונשים וכל מיני דברים שעושים איתו, מצילים אותו, למשל גנב. הוא צריך להחזיר כפל. אתה מכניס אותו לבית מאסר. 3 שנים מאסר, כדי שלא יגנוב מאחרים. אז אתה רוצה להגן על החברה ממנו. אבל הוא מה? מה עשית למען הפושע? כלום, הוא נהיה עכשיו רוצח גם. בבית סוהר. גם נרקומן נהיה בנוסף לכל. מה אומרת התורה? גנב 1,000 שישלם 2,000, שירגיש את הכאב. אין לו להחזיר, ימחר לעבד. שיראה שמטפלים בו למרות שהוא גנב בזוי. זה עונשים חינוכיים. זה לא רק לעזור לחברה. זה להציל את הגנב, להציל את הרוצח, להציל את כל מי שצריך. כבר הזהירונו חז"ל שלא יהיו מצוות בזויות עלינו. שלא אדם לעולם לא יבזה מצווה. לא בא לי על המצווה הזאת, זה לא בשבילי. וכבר אמרו כל האוכל ספר תורה עירום, נקבר עירום מפני ביזוי מצווה. מי שאוכל ספר תורה עירום, סופו יקבר בלי תכריכים. מה זה עירום? יש כמה פירושים בזה. אחד, ממש עירום בלי בגדים, ונוגע בספר תורה. בושה יותר גדולה מזה יש. יש עירום, הכוונה עם ידיים, בלי מטפחת. נוגע בכלב ומסובב את הספר תורה, גולל אותו. כן? זה נקרא עירום. לכן, בין אתה עושה ככה, בין אתה עושה ככה, זה ביזוי לספר תורה. שעומד לפני הקדוש ברוך הוא להתפלל, ראוי הוא שילבש בגדי כבוד. מה אתה בא עם הבגדי מכונאי שלך עם כל הגריז לתפילה? אתה לא מתבייש? אם היית בפגישה עם אובמה, היית מופיע ככה לפגישה? אבל קשה לי כל יום להחליף בגדים. קשה, לא מתים מזה. תביא חליפה, תחליף את הבגדים רק לתפילה ותבוא. לא ביקשו לך גם להתרחץ. שומעים? וישב לפניו כמי שיושב לפני מלך גדול. שבתות, ימים טובים. כמה שאתה מכבד יותר את החג ואת השבת, ככה מראה שאתה עושה יותר נחת רוח לקדוש ברוך הוא. כל הכיבודים אין בהם סוף, אין זמן עכשיו לפרט את כל סוגי הכבוד. אבל אם כבר עושים למישהו כבוד, זה רק לקדוש ברוך הוא ולחכמים, יודעי התורה. אף אדם אין לך שום עניין לרוץ ולכבד אותו. לא, לא, לא לבזות אותו, אבל לרוץ לכבד איזה פרופסור באוניברסיטה אין לך שום עניין. זה עשיר, אתה מכבד אותו בגלל שהשם חפץ בעיקרו, אבל לרוץ לכבד אותו אין לך עניין. השם והחכמים, כמה שתכבד אותם יותר, אתה מרוויח יותר. מצווה קלה.
ואתה מרוויח הון על זה. וממש לפני שנסיים, לעולם יהיה אדם ערום בעירה, ערום זה קלבר, ערמומי, בעירת שמיים, לדעת ולהתבונן ולהבין דבר מתוך דבר, לחדש המצאות, לעשות נחת רוח ליוצרו בכל דרך, להיות קריאטיב, קריאטיבי, כל הזמן, איך אני יכול לשמח את השם? מה עוד לא עשיתי כמו שצריך עד היום? טוב, אנחנו לא נסיים את הפרק הזה, כי זה הפרק הכי ארוך בספר הזה. בעזרת השם אני אסמן לי כאן, שהגענו עד לכאן, ואנחנו בעמוד צדיק ב', פרק 19, עמוד צדיק ב', עד כאן בעברית. בעזרת השם, הפרק הבא, שבוע הבא בוודאי נסיים את פרק 19, ומאז הדרך לסיום זה אולי עוד 2-3 שיעורים, וסיימנו את הסדרה. הסדרה הזאת יש לה אלפים של מאזינים, ברוך השם. יש לכם זכות גדולה, המון המון אימיילים אני מקבל על זה, גם על העברית וגם על האנגלית. ולא רק זה, גם מלא גויים באנגלית, גויים מתגיירים וחוזרים בתשובה מזה. כן, זה ממש היה... מוסר זה ידוע מאז ומתמיד שזה דבר גדול, אבל בעזרת השם, השם ברך אותנו פה, שאנחנו יורדים לעומקם של דברים ומזעזעים קצת את הלבבות, והרבה מתעוררים, ויש לכם זכות, כל מי שבא לשיעור קבוע ומשתתף, הוא נהיה שותף ליחידה, זה כמו במלחמה, יש אמנם את המפקד, שהוא עושה את רוב העבודה ומתכנן, אבל כל חייל במערכת בלעדיו המערכת לא עובדת, יכול להיות מרצה, אבל בלי קהל אין לו הרבה מה לעשות. אז כל ההשראה שלו באה מהקהל, וגם בזכות זה יש שיעורים, בזכות שממשיכים לבוא, אז נהיה להם בעקיפין שכר בכל האלפים שמתחזקים ומתקרבים להשם. גם אתה נהנה מללמוד תורה, גם אתה מתחזק בעצמך, וגם אתה מרוויח מיליארדים של מצוות בלי לעשות כלום. יש יותר טוב מתורה, תגידו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.